אמיר פישר, עדיאל פייטי, אסף שרי, מהר מדי הוא פותח, אודי תשובה, נועד יניב, אייל שחר, פתח מהר מדי, ממש מהר מדי, מקס תקשר, למה אני טוב? הלאה איציק! עוד איציק עוד! כן, הוא פתח נורא מהר, אמרתי לו לא לפתוח כל כך מהר. דקה 10, למה? דקה 10, 92.